אדם יכול לזכות בכל רגע ורגע ורגע ורגע. ברגע שעבר בלי מעש, הרגע הזה מת לנצח. זה התאבדות. ראיתם פעם בן אדם זורק חיים לפח? תלכו לבתי חולים, אנשים משוועים, שיבטיחו להם שבועות לחיות. ואדם יש לו שנים לחיות, הוא מבזבז, מבזבז וזורק וזורק ומבזבז ומבזבז וזורק וזורק. איפה השכל? הרי ברגעים האחרונים של חיים הוא מוכן לתת כל הון שבעולם בשביל לקנות חיים. וכל מה שהוא חסך כל ימי חייו, הוא מוכן לקנות. אבל כשהוא היה חי, הוא היה מוכן להשקיע שעה של חיים בשביל שכר מינימום. או 25 שקל, או 30 שקלים לשעה. אדם מוכן לתת שעה של חיים בשביל 30 שקל. החיים כל כך זולים, 30 שקל לשעה. אז אנשים קונים נכסים, אוספים להם, קונסים להם הכל, וברגע אחד הם מסתלקים מכאן ואין להם כלום. מה זה בעיה כל כך להסתכל על הסיטואציה הזאת ולצייר אותה מול העיניים, שבן אדם יום אחד יזכור לו יום המיטה? החכמים אומרים, אין שום עצה בסוף. אתה לא מצליח לגבר על יצרך, אז יזכור לו יום המיטה. מה זה יזכור לו? לא יזכיר לו, יזכור. יזכור את יום המיטה. מה הפירוש? יצייר איך הוא מת. מרגע שהוא מת, איך כולם צועקים מסביבו, איך לוקחים אותו, איך מטפלים בו, איך שוטפים אותו, מה עושים לו, קורחים אותו, מכניסים אותו, מכסים אותו, והם הולכים לשמחות מול ההנחות. פעם אחת היה מפגש בכלא, הכניסו את החפץ חיים לכלא. ואיפה הכניסו אותו? לאיזה תא? עם אל קפונה. והוא היה עם אל קפונה בתא אחד. תארו לכם אל קפונה וחפץ חיים ביחד. אל קפונה מספר לו על הרציחות, מה שהוא היה עושה, והוא מדבר איתו על לשון הרע. במאבק כזה בתוך הכלא, יושב אדם זקן, החפץ חיים זכר צדיק לברכה, מולו אל קפונה גברתן כזה, עכשיו ביניהם זה קובע את נועל השיחה, וזה עונה לו. מי מנצח? בכל אחד מכם יש את החפץ חיים, יש אל קפונה. היצר הטוב, יצר רע. היצר הטוב שלכם רוצה להיות החפץ חיים. קדוש! האל קפונה שלכם זה היצר הרע, רוצה שתהיו ממש הרוצחים הכי נתעבים. אבל בכל בן אדם יש אל קפונה כזה. בכל בן אדם. זה גילו לנו חכמים. אבל יש דבר נוסף, החפץ חיים יש גם בפנים. אם תטפח אותו, אם תעשה מה שצריך, תקרא ספרי מוסר, תלמד, שיעורים קבועים והכל, אתה תוכל להוציא את הפוטנציאל הזה? אז תחליט, שניהם ביחד לא יסתדרו. אי אפשר, זה מדבר משהו אחר, זה מדבר משהו אחר. לרוב האל קפונה מצליח. לא תמיד אל קפונה רוצח, כי לפעמים הוא מצליח לאיים על אנשים גם בלי להרוג אותם. אז יצר רע מצליח הרבה פעמים בלי להביא אותנו לקטסטרופות. הוא גם מעדן את זה, הוא אומר שהוא שומר על החוק, הוא שומר שהרוכלים לא יונות, הוא לוקח פרוטקשן קצת, הוא יודע איך להגיד מעברות שזה גם מצוות. יצר הרע הוא מומחה, הוא אל קפונה.